חבר הכנסת אבי מעוז, מהציונות הדתית, מה שלומך אדוני? הולך וטוב, ברוך השם, בוקר טוב גם לך. יום שלישי, פעמיים כי טוב. פעמיים כי טוב. פעם אחת על יום שלישי, פעם אחת על יום שישי, לפי מה שאתה אמור. נכון, אז אנחנו... איך שאתה רוצה. תגיד, זהו, אני אשאל שוב, וברוב, זה סופי, גמור, אין סיכוי לאיזה מהפך של הדקה, 90 של השנייה, 60 של איזה התהפכות מפתיעה של מישהו, הכנסת הזאת מתפזרת, זהו, זה נגמר. תם הטקס. תמיד אומרים, עד שזה לא נגמר, זה לא נגמר. אני מרשה לעצמי גם הפעם לומר, עד שזה לא נגמר, זה לא נגמר. לא יודע מה מתבשל מאחורי הקלעים, מתחת לקלעים. נראה שזה גמור, כי האמירות לפחות הן חד משמעיות. ואנחנו מתקדמים לקראת השלמת החקיקה, ובעזרת השם, כשתושלם החקיקה, נצא למערכת הבחירות. אחת המפלגות הבוודאי יותר מעניינות בבחירות הקרובות תהיה הציונות הדתית, אולי הכי מעניינת. מפלגה שהיא אומנם לא לשון מאזניים, אבל היא הופכת להיות, היא בעצם ממלאת את החלל הזה שנפתלי בנט ומעשיו, אני אומר בעדינות, מעשיו ותוצאותיהם הביאו עליו כנראה את סופו הפוליטי, וכנראה גם את סופו הפוליטי של ימינה, לתוך הוואקום הזה נכנסת הציונות הדתית, שהופכת למפלגה הימנית השנייה בגודלה, ו... כגודל המנדטים, גם גודל האויבים וגודל היריבים הפוליטיים. זאת אומרת, זו עלייה שיש בה גם קוץ. אז בואו נדבר קודם על העלייה ועל העובדה שאתם יכולים למצוא עצמכם עם 11, 12 מנדטים, מי יודע, אולי אפילו יותר, אתם בכלל מסוגלים לתודעה של מפלגה כל כך משמעותית בגודל שלה? תראה, מפלגת הציונות הדתית זה מפלגה אחת שמרכיבה... מורכבת מכמה סיעות כמובן. שמרכיבה, היא רק מפלגה אחת שמרכיבה את הרשימה, רשימת הציונות בהחלט. הדתית. בהחלט. אנחנו בכנסת היוצאת, אנחנו 6 מנדטים שמורכבים משלוש מפלגות, עוצמה יהודית, הציונות הדתית ונועם. כששישה נחשב בשעתו הישג, ופתאום עכשיו מדברים על אולי אפילו הכפלת המספר הזה. אני טוען שאם אנחנו נמשיך באחדות הזאת, שאנחנו גילינו במשך כל התקופה, מאז הבחירות האחרונות, ועבודתנו כסיעה אחת, כמקשה אחת, למרות ניואנסים בהשקפת עולם, אבל זה רק ניואנסים, וגילינו רשימה נחושה מאוחדת. אם נמשיך בדרך הזאת, אנחנו בהחלט נהיה הפתעת הבחירות. כאשר... אני מניח גם שאנחנו נוכל להתכנס ביחד, שלושת המפלגות האלה, ולהמשיך לרוץ ברשימה אחת. אנחנו קוראים, כבר כמה ימים פרשנים פוליטיים אומרים שהמפלגות החרדיות וקבוצת מה שמכונה החרדים הלאומיים מוטרדים מאוד מההתחזקות שלכם, מפחדים מהפגיעה שלכם בכוחם של המפלגות הדתיות. יכול להיות שגם הליכוד יזהה איזשהו איום מהצד שלכם, יכול להיות שמהדרלינג של הימין, תהפכו להיות פתאום למפלגה שמאיימת. כפי שאני אומר, ככל שאתה גדול יותר, יש לך גם אויבים גדולים יותר. כמו שאמרת, עלייה וקוץ בה, אז על העלייה דיברנו. עכשיו נדבר על הקוץ. בעיני אחרים אולי זה נחשב קוץ, אבל אנחנו הקפדנו בימין, בגוש הימין, בגוש של נתניהו, אנחנו הקפדנו כל הזמן לדבר בשם הגוש. ואנחנו השכלנו במשך התקופה מאז כינונה של הכנסת הנוכחית, שהיא מתפזרת עכשיו, מאז כינונה של הכנסת, השכלנו להיות ביחד. הלכנו כגוש אחד. היו ניסיונות לפרק את הגוש, היו ניסיונות בהתחלה, כשהוקמה הממשלה הזאת, היו ניסיונות לקחת מאצלנו ח"כים שיעברו לממשלה, ולא הצליחו לפרק את זה, בגלל שגילינו נחישות, והשכלנו להתגבר על כל המחלוקות. אני מעריך שנכון שיהיו חילוקי דעות בבחירות, ואתה יודע, בבחירות... הולכים לרכוש את אהדת הציבור, וכל אחד ידגיש את הנקודות המיוחדות שלו, ויכול להיות שיהיה לנו מאבק בשוליים מול החרדים, ויכול להיות שיהיה לנו מאבק בשוליים מול הדתיים הלאומיים שמצביעים לליכוד, אבל אני חושב שהעיסוק במגזר, מה שנוהגים לומר, המגזר הדתי-לאומי הוא כבר מזמן לא מגזר, והוא נמצא בכל המפלגות, ואנחנו מטרתנו אחת, להביא כמה שיותר מצביעים לסיעת הציונות הדתית, כדי שאנחנו נהיה לא רק המפלגה השנייה בגודלה בגוש, אני מקווה שאנחנו אולי נצליח להפתיע ולהיות המפלגה השנייה בגודלה בכנסת, מי יודע. בשביל זה לפיד יצטרך לרדת משמעותית, או אתם תצטרכו לעלות משמעותית, אחד מהשניים. בסדר. אנחנו נשתדל... לא, החרדים מפוצלים, שניים. אנחנו נשתדל לעבוד, על שתי האופציות, גם לעלות... על אצלנו משמעותית, וגם להוריד את לפיד משמעותית. בוא נדבר על המשולש, סמוטריץ' מעוז בן גביר. אוקיי, יש פה, יש למשולש הזה שלוש צלעות,
כל צלע, מן הסתם, והרכב שלה במשולש הזה. איך אתה רואה את השיתוף הפעולה הזה פועל כאשר בן גביר מתחזק משמעותית, צובר כוח אלקטורלי שאי אפשר לבטל אותו? בצלאל אומר אתמול, אנחנו לא רוצים בחירות, נדמה שהוא מעדיף להישאר בכלל בהרכב של הממשלה, לא סליחה, של הכנסת הזאת. אתם תצליחו לייצר שם באמת מכונה של שלושה ראשים שעובדת? תראה, ההיסטוריה מלמדת אותנו שזה אפשרי. הקצרה, אנחנו... של שנה. בסדר, שנה פלוס. שנה וכמה חודשים, בסדר. למרות שזה, אתה יודע, כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונות, והמפלגות באמת. האלה, כל באמת. אחד מדגישה היבט אחר, ואני לא מסתיר שיש גם חילוקי דעות. השכלנו להתגבר על חילוקי הדעות שהיו, והשכלנו כל אחד אמר את חילוקי הדעות שיש לו, אמר לשני, תדע לך, אני חולק עליך פה, אבל הסכלנו לעבוד כסיעה אחת. בן גביר אמר, אנחנו נצפה לראות נוכחות יותר משמעותית של חברי כנסת בחלוקה של הרשימה. איך אתם, איך את תראה את החלוקה של הרשימה אם וכאשר? נגיד של העשירייה או 15 הראשונים. תראה, אני לא רוצה להיכנס לזה כרגע. זה שלבן גביר יש ציפייה, ברור. זה שלבצלאל יש ציפייה, גם ברור. וזה שלאבי מעוז יש ציפייה, גם ברור. גם זה ברור. אני, ברור לי דבר אחד. הוכחנו שאנחנו בעבודה נחושה, בעבודה מאוחדת, חברית, ואנחנו גילינו חברות. אתה מוכן לקבל את שינוי המפתח? מפתח חלוקת המושבים לפי החלק היחסי? אתה מוכן לשנות את המפתח, היה ויבוא בן גביר ויגיד, תקשיבו חברים, מצטער, חלקי היחסי עכשיו בהצלחה של הרשימה יותר משמעותי, אין מה לעשות. אני מוכן לקבל כל דבר. ובלבד שהתוצאה בסופו של דבר תהיה רשימה חזקה, רשימה שמייצגת את יחסי הכוחות האמיתיים שיש בינינו, ורשימה שתוכל לעבוד בצורה הרמונית. ברגע שאנחנו ניצור רשימה כזאת, ואני חושב שאנחנו מסוגלים ליצור את זה בחברות, בראות, תוך חילוקי דעות. אני לא מסתיר שיש חילוקי דעות, ודאי שיש חילוקי דעות. אבל מעל הכל המטרה. המטרה להשיג לגוש שלנו, שאנחנו בתוכו, גוש שרוצה מדינה יהודית לאומית, להשיג 61 לפחות מנדטים. תגיד, היה ונעמוד בבחירות, סליחה, בכנסת הבאה, בסיטואציה דומה זאת שבה היינו בכנסת האחרונה, והיא שבה תהיה אפשרות לממשלת ימין בראשות נתניהו, אשר בצורה כזו או אחרת תישען, תשמח, גם אם בקריצה, על למשל מנסור עבאס ורע"מ. או לחלופין, ממשלת לפיד, בנט, שר, או כל וריאציה אחרת שאנחנו יודעים מה, כי כבר ראינו את זה בממשלת בנט. האם אתם תהיו מוכנים להקריב שוב את הקורבן, או להסתכן שוב בסיכון, שנמצא את עצמנו עם יאיר לפיד, ראש ממשלה, וכל החבורה שהוא מוביל איתו לשולחן, מוביל איתו לשולחן הקואליציה, או תגידו, אתם יודעים מה, נעלים עין הפעם כדי לוודא שיש שלטון לאומי ימני בארץ ישראל. אלה שתי הברירות האפשריות. שאלה נכבדה. כן. והתשובה עליה היא מאוד פשוטה. אנחנו, יש דברים שאי אפשר לעבור עליהם. אי אפשר לוותר עליהם. ממשלה בשיתוף, ואני בכוונה מחלק את זה לשלוש מדרגות. כן. ממשלה בשיתוף של מפלגה ערבית, בוודאי לא רע"מ, כל מפלגה ערבית, ממשלה בשיתוף מפלגה ערבית שהיא חברה בתוך הממשלה, חברה בקואליציה, בלתי אפשרי מבחינתנו. בלתי אפשרי. ממשלת מיעוט מבחינת הרוב היהודי, אבל לא רק ממשלת מיעוט, ממשלת רוב שהיא נתמכת על ידי ממשלה ערבית, בלתי אפשרי מבחינתנו. הדבר היחידי שאנחנו אמרנו בבחירות בערב הקמת הממשלה, או ערב פקיעת המנדט של נתניהו, פעם קודמת, לפני שנה, פחות או יותר, אנחנו אמרנו דבר אחד, וזה בעקבות מורי ורבי, הרב טאו, שהוא מנהיגה של מפלגת נועם. אנחנו אמרנו רק דבר אחד, היה רוב, כביכול, היום בדיעבד אני חושב שגם לא היה רוב, כי בנט לא היה הולך איתנו, בנט מלכתחילה סגר עם לפיד. כן. היה רוב של 59 נגד 57. ה-57 כללו את המשותפת. כן. ברוב כזה, כשמנסור עבאס יימנע מבחוץ, הרב טאו התיר לנו באופן חד פעמי ללכת ולהסכים להקמת הממשלה הזאת. את
אתה שואל אותי מה היה קורה לו היינו מסכימים לדבר הזה? אני מניח ש... כשראינו מה הייתה אלטרנטיבה. ראינו מה קיבלנו. ואז החשבון היה כזה. תקום ממשלה, נתניהו ראש ממשלה, 59 ח"כים, ועבאס נמנע בהצבעה על הקמת הממשלה. אז קמה הממשלה. במקרה הראשון שהיה מגיע ולא היינו יכולים להעביר חוק אלא בתמיכת עבאס, היינו הולכים לבחירות. מבחינתי, היינו הולכים מיד לבחירות. אבל אז, בראש ממשלת המעבר, היה נתניהו, והיינו מונעים את מה שראינו בשנה האחרונה. אגב, מה ההבדל עקרונית משיתוף פעולה עם עבאס המשותפת באופוזיציה, בהפלת חוקים, או בהחלטות כאלה ואחרות? מה ההבדל עקרוני? הרי פה עושים יד אחת איתם, ופה עושים יד אחת איתם. פה קוראים לזה ממשלה, פה קוראים לזה שיתוף פעולה להפלת הממשלה. מה ההבדל מהותית? מהותית ההבדל הוא שהשלטון במדינת ישראל הוא שלטון של העם היהודי. והעם היהודי הוא צריך לבטא את הרוב שיש ליהודים בארץ, וזה השלטון שקיים. לכן ממשלה היא מייצגת את הרוב, היא מייצגת את השלטון על הארץ הזה. וזה של היהודים, של העם היהודי, זוהי מדינה יהודית. זה הבדל מאוד עקרוני. כשאתה באופוזיציה ואתה רוצה להפיל את הממשלה, ואם אתה מצביע כמו שמצביע ערבי או חבר כנסת ערבי ממפלגה ערבית, בסדר, שנינו הצבענו, הוא רוצה מהטעמים שלו ואני רוצה מהטעמים שלי, ואנחנו יכולים להביא לידי שיתוף פעולה כדי להפסיק ממשלה שהיא לא טובה לעם היהודי היושב בציון. בוא נדבר על מה שקורה בציונות הדתית בכלל. עיין ערך נפתלי בנט והמהלך הזה שהוא ביצע. המהלך הזה, אני חושב, חשף שבר גדול בתוך הציונות הדתית, שאולי העדפנו לא להכיר בו, אולי לא להתמודד איתו, אולי להצניע אותו, אבל ראינו בפירוש מחנה, קבוצה מסוימת, לא ברור מה הגודל שלה, שהולכת אחרי נפתלי בנט, מוכנה בלב חפץ למסור את השלטון בידיו תמורת כל המחירים שהוא היה מוכן לשלם. החבורה הזאת, בואי ננסה להסביר, איך אפשר לשתף איתם פעולה להבא בציונות הדתית? האם אפשר להחזיר אותם בחזרה למחנה? האם יש מקום עכשיו להגיד, טוב, ברגע שמר בנט מסיים את הדרכו הפוליטית, כך עושה רושם, נמחלו כל העוונות, בוא נתחבא כולנו ונהיה אחים. איך אתה רואה את הקבוצה הזאת בתוך המחנה של הציונות הדתית? אבד לי מאוד קל להשיב על השאלה הזאת, מכיוון שאצלנו, אנחנו זיהינו כבר, לא אנחנו, הרב טאו זיהה כבר ב-2012-2013, כשבנט השתלט על הבית היהודי, ואני אומר, אני קורא לזה השתלט על הבית היהודי, השתלטות עוינת, על מנת רק דבר אחד, שבנט יהיה ראש ממשלה, כל האמצעים כשרים. הרב טאו זיהה את זה כבר אז, ב-2013. אז לי זה קל, אי אפשר לסמוך על בנט ודומיו כשאתה בא להגיד מי מייצג את הציבור שלך. ציבור הציונות הדתית, ברוך השם, מורכב, אנשים מאוד מאוד ערכים. עכשיו אני לא אומר, בנט הוא עשה דברים, אני לא פוסל את כל מה שהוא עשה, בסדר? אבל לבוא ולהגיד שהמטרה שלך מקדשת את כל האמצעים, וזה שאתה רוצה להיות ראש ממשלה, ואתה בהתנסות וביהירות, אתה הולך וגונב מנדטים. דרך אגב, את זה צריך לעורר מחשבה, על כל שיטת הפריימריז, בכלל בפוליטיקה הישראלית. עדיין, יש לבנט, בתוך הציונות הדתית, אנחנו יודעים שהם קיימים, כי אנחנו רואים אותם, שומעים אותם, גם יש מן הסתם, אגב, אתמול כותב לי חגי סגל, עורך מקור ראשון, באמת הודעה מאוד מכובדת, מאוד יפה, ואומר לי שהוא מעט נפגע מכך שאמרתי שהוא הפך להיות חביבה של התקשורת, אז מר סגל, אם להזדמנות כאן להתנצל ולומר, אין לי שום כוונה לפגוע בך כמובן, אתה אדם שאני מעריך ומכבד, אבל כן, יש קבוצה בציונות הדתית, חלק מהם אנחנו קוראים במקור ראשון, שהולכת גם עכשיו עם נפתלי בנט באש ובמים, אי אפשר להתכחש לעובדה הזאת. הקבוצה הזאת, איך היא משתלבת במרחב של הציונות הדתית? אני מנסה להבין. אני מעדיף להישאר צמוד לאידיאלים של המחנה הציוני דתי, מחנה הדתי-לאומי, להישאר לאידיאלים שכבר 70 שנה ולפני כן, בשעת הקמת המזרחי, שזה תנועת האם של המבדל, שהיא תנועת האם של הבית היהודי, תנועת האם של הציונות הדתית, מרן הרב קוק זצ"ל אמר, התפקיד של המזרחי זה לזרוק נשמה בגוויה הלאומית. בגוויה הלאומית הוא התכוון לתנועה הציונית.
התנועה הציונית זה הגוף הלאומי, בתפקיד המזרחי, ואחרי זה גם המבדל והבית היהודי, לדאוג לנשמה, ליהדות של המדינה. מוסכם. לדאוג לזהות היהודית של המדינה. יש לנו כמה עשרות אלפים. בנט וכדומה. הם רצו לשנות את זה, יש דור צעיר, אתה יודע, החיים משתנים, העולם משתנים. הטענה של בנט, תקשיבו, אתם כרכתם את גורלכם בגורלו של נתניהו, ואני רוצה, אני כרכתי את גורלי, זה מה שאומר בנט, אני מדברר אותו כי הוא לא פה. אני קחתי את גורלי בעתידה של מדינת ישראל, עם ישראל והדמוקרטיה הישראלית, ואני מוכן, אני לקחתי את עשיתי את המעשה הזה כדי להציל את עם ישראל הנורא, את עם ישראל מפני גורל נורא של בחירות. אני בכלל פרו-ישראלי ופרו הדמוקרטיה הישראלית, ואתם רק פרו נתניהו, מה תשיב לו? זה הוא אומר עכשיו. כמובן. שהוא הקים את הממשלה. כמובן. אבל אני חוזר לבנט של 2013, כשהוא השתלט על הבית היהודי, מה הוא אמר? הגיע הזמן שאנחנו נציב את הידיים שלנו על ההגה של המדינה. הרבה דברים הוא אמר. כלומר, שאדם עם כיפה יהיה על ההגה של המדינה. והנה. מבחינתי, והוא מימש את זה. כן. מבחינתי זה לא האידיאל שלנו. האידיאל שלנו כציבור דתי-לאומי, האידיאל שלנו זה לזרוק נשמה למדינה, גם אם הידיים שלי לא יהיו על ההגה של המדינה. הבנתי. זה שאדם עם כיפה הוא ראש ממשלה, זה לא אומר כלום. זה שאדם בחייו הפרטיים מקיים מצוות, זה לא אומר כלום. אני מדבר על מדינה. אנחנו באים שהמדינה תהיה מדינה יהודית, ולא חלילה מדינת כל אזרחיה. וזוהי המטרה של המבדל, זוהי המטרה שהתחילה בתנועת המזרח. שאלה אחרונה, חבר הכנסת אבי מעוז, תראה, אם הקמפיין ביבי הוא בן גביר ובן גביר הוא ביבי, הוא יריית הפתיחה למה שעומד להיות הקמפיין של חברנו מצד שמאל והמרכז שמאל, אני מעריך שאם עושים דמוניזציה על בן גביר, גם את הפרצוף שלך נראה על שלטים של מרץ, של העבודה, של יאיר לפיד וכו' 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 וכו'. אתה נערך למסע הדמוניזציה, אתה יודע שעומד לבוא כזה, נכון? תקשיב משהו, אני במהלך של מסע דמוניזציה, מהרגע הראשון שנכנסתי לכנסת, אם אתה זוכר, ביום השבעתי לכנסת, היו עשרות ארגונים שהפגינו נגדי, והתפרסמה חצי תמונה שלי וחצי פרצוף של חמינאי. עכשיו אני אשאל... מזה אי אפשר. עכשיו אני אשאל, מה שתעבור מצד חברנו, מצד שמאל, אנחנו יודעים, אני יכול לנסח את השלטים בעצמם, באמת. השאלה היא, מה יקרה כאשר נתניהו ירכיב ממשלה, ויבוא אבי מעוז ויגיד, אדוני, יש לנו 10, 11, 12, אנחנו גלגל דרמטי במכונה הזאת של הממשלה. אני רוצה לשבת בשולחן הממשלה ויגיד, נתניהו, אני לא יכול, שיראו אותי בציבור עם אבי מעוז. מה תעשה אז? זו אפשרות שהיא גם לא דמיונית. לא דמיונית. לא דמיונית, אנחנו חושבים עליה. אני חושב שלא נגיע לשם. אני חושב שלא נגיע לשם. אני מכיר את נתניהו שנים רבות. הוא לא מתבייש בחברותו עם אבי מעוז. הוא תמיד מדבר על זה. גם בפומבי, גם בשדולה שאני הקמתי למען הזהות היהודית, הוא דיבר על זה בפומבי, והוא דואג פרסם את הדברים. אבל היה והוא יגיד, חבר'ה, אני הולך איתכם, אבל תעזבו אותי עם אבי מעוז, אל תספחו אותי, לא רוצה את אבי מעוז בממשלה, תמצאו משהו אחר או מישהו אחר. תשמע, אנחנו נגיע לגשר, נחצה אותו לטובת עם ישראל ולטובת מדינת ישראל. אני רק רוצה להגיד לך, השליחות שלי היא לא שליחות אישית של אבי מעוז. השליחות שלי היא שליחות למען מדינת ישראל. ואם כל מה שאני ארצה בקווי היסוד של הממשלה ובמשרדי הממשלה, מה שיהיה, יקיימו את זה בלי שאני אשב ליד שולחן הממשלה, דיינו. שמע, אתה כמעט תמונת הנגטיב של בנט. אומר, פחות מעניין אותי הכבוד, המיקום, התואר הזה, רק אני רוצה את הערכים שלי והאידיאולוגיה שלי לראות באים לידי ביטוי. זה אני, מה לעשות? טוב, אפשר לאהוב, אפשר לא לאהוב, אפשר להסכים, אפשר לא להסכים, אבל אדם שלפחות פי וליבו שווים, זה דבר שגם הוא די נדיר במציאות הישראלית של ימינו. אתה יודע, אנחנו רק משתדלים, ואני מקווה שהקדוש ברוך הוא יצליח על ידינו אחרי ההשתדלות שלנו. אם הקדוש ברוך הוא יחליט, לדעתי זה יקרה, מה שנקרא. בעזרת השם. חבר הכנסת אבי מעוז, הציונות הדתית, המון תודה על זמנך. תודה רבה לכם. בוקר מצוין. טוב, בוא נמשיך.